אז בגדול זו הדירה, אבל עם כל הכבוד לכיווני אוויר, מצב הצנרת, גודל החדרים, אני רוצה לראות לכם מה שבאמת חשוב. פעמון ציוץ ציפורים. חשבנו אולי ש... שמה? חשבנו אולי שבכל זאת נוכל לראות את החדרים. למה? יש כאלה שלא מתמקדים במה שחשוב באמת. אנחנו במיטב בית השקעות מעמידים לרשותך את מיטב המומחים ואת הניסיון שלנו כדי שתתמקד בדברים החשובים. מוצרט, בואו תחתמו לי רק ששמעתם. מיטב, משקיעים בדברים החשובים.